היינו בעזה בתחילת 2003, בחורף 2002-2003, ואומנם רוב הפעולות היו הגנתיות, או בעצם מונעות מעבר מדרך הגדר, חלק מהפעולות היו מדי פעם פעולות יזומות, שבהם חוצים את הגדר ונכנסים פנימה. הסיבה לפעולות שהייתה ניתנת היא הפגנת נוכחות, או להראות שאנחנו יכולים, להרתיע, להרחיק אנשים. בתקופה הזאת היו קסאמים, על פי רוב הקסאמים לא התפוצצו, אבל היינו רואים אותם עוד משוגרים. אני אומר, ברוב הפעולות האלה לא באמת נכנסנו לבתים ולא באמת תפסנו אף אחד, אבל הכניסה הייתה של כמה מאות מטרים פנימה, בדרך כלל עם טנק או שניים, ופומה, שזה טנק בלי קנה, או נגמש, שנכנסים, נשארים שם 8-10 שעות, 12 שעות, ליד אחד מהבתים, זה אזור כפרי, או ליד אחד עצים, או באיזשהו עמדה שולטת, ומעבירים שם אולי לילה, אולי משהו כזה. בעצם לא עשינו הרבה בפעולות היזומות האלה, אבל הסיבה הייתה הפגנת נוכחות, הייתה סוג של התרגשות, סוג של התלהבות כזאת, עושים משהו יותר מסוכן, חוצים את הגדר. אחת מהצורות להפגין נוכחות הייתה לירות למקומות חשודים. זאת אומרת, דרך מאגים, או מאגים של טנקים או של כלים אחרים, לירות לעבר נקודות חשודות, סוללות אפר, אזורים אחרים. זה היה חלק מההפגנת נוכחות.